עליית העליות המחירים הולכות לזנק. איתן יוחננוב, מלכן בעלי רשת הסופרמרקטים יוחננוב, שלום אדוני. בוקר טוב, שלום לך. טוב, תראי, אנחנו כבר כמה חודשים מתעסקים כאן במס המשקאות הממותקים ובמס על הכלים החד פעמים. עד עכשיו זה היה תיאורטי, ועכשיו זה הולך להיות משהו שישפיע על הארנק של כל אחד ואחד מאיתנו. אז בוא נתחיל במתי. אתה יודע מתי עליית המחירים של המשקאות ושל החד פעמי הולכת לקרות? תראי, כמו שהיה כשדיברנו על זה בזמנו, לפני כמה חודשים, את רואה, זה לא התממש, וככה אנחנו שמחים על כך. אנחנו עושים את העבודה שלנו ולוחצים ושומרים שהמחירים לא יעלו, ועד עכשיו הצלחנו לא רע בכלל. אני מאמין שאנחנו גם נמשיך להביא הצלחות. את דברת על הממותקים, זה קודם כל מדובר על... זה עוד לא קורה. למה זה לא קורה? כי בעיקר יש התנגדות גדולה מאוד שנמצאת כבר בבית משפט. ואנחנו נלחמים על כך. אתה מאמין שעוד אפשר לעצור את זה? כי אנחנו כבר, אנחנו מבינים שמרגע שהתקציב הולך לעבור, הולכים, מה שנקרא, להכתיב לנו את זה מלמעלה, וכל ישראלי ישלם 3 שקלים יותר על פחית קולה. אני רוצה להגיד לך שאפשר להגיד שהממשלה מאוד מאוד ערנית לדברים ומקשיבה, ויש דיבור. לבוא להגיד לך שאנחנו נצליח בכל מה שאנחנו עושים, אני כן יכול להגיד שיש דיבור ויש אוזן קשבת, ורוצים להצליח במה שעושים. אנחנו, עמדתנו היא שיוקר המחיה פה לא ייתן לנו, זה לא יוביל לשום דבר באמת יעיל, למעט מיסים, שיעלו את יוקר המחיה, ובסופו של דבר הממשלה צריכה להבין שהחשוב בכל זה לטפח את הביזנס ולהעלות את המחזורים, כדי שהיא תהנה מזה בסוף ותקבל את המיסים שלה בסוף, ולא שהיא תעלה את יוקר המחיה. אתה בעצם אומר... המחירות יצנחו. המיסים לא יגיעו, זה עניין של שכל וחוכמה בעניין. אתה אומר בעצם אנשים, אתה מכיר את הצרכן הישראלי, אנשים ימשיכו לקנות קולה, אנשים ימשיכו לקנות צלחות חד פעמיות, והם פשוט רק ישלמו יותר, כי אומרת לנו שרה זנדברג מוקדם יותר, לא, זה ישפיע, זה יחנך את האנשים. אני פחות מאמין בגישה הזאת, אני מאמין שבסופו של דבר דברים קורים בחינוך ארוך טווח שלנו, של ההורים את הילדים, אנחנו מחונכים על ידי דורות, זה לא קורה בצורה הזאת. ההרגלים שלנו הם מאוד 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 חזקים, וצרכן שמכור לסוכר לדוגמה, הוא לא יוריד את זה ביום, זה תהליך, זה ממש גמילה. ולכן אני פחות מאמין שתהיה פגיעה, ברור שתהיה פגיעה מסוימת, אבל אני לא מאמין שהפגיעה תהיה כזאת גדולה, לעומת הפגיעה בכיס של הצרכן, שאנחנו מתנגדים לה בגדול. אנחנו טוענים שזה נזק היקפי. אתם תשקלו לספוג אם זה באמת יקרה לפועל, והרפורמה הזאת תתרחש והמחירים האלה, המיסוי יעלה. אתם תשקלו לספוג לפחות בהתחלה את חלק מהעלייה הזאת? קודם כל, אני יכול לגלות לך שבתוך המשחק, בתהליך הזה, מי שעוקב אחרי הרבעונים, אנחנו חברות ציבוריות, וזה נראה לעין, אפשר לראות את ההכנסה שלנו, את היד שלנו לכיס ברבעון כזה או ברבעון כזה, בעקבות זה שבאמת אנחנו מאוד מאוד ערנים לצרכים של הצרכן, ואנחנו יודעים גם לשים את חלקנו בתוך התהליך הזה. אנחנו מאוד מדויקים בתפיסה התמחורית שלנו, ולכן יש לנו דעה מאוד נחרצת. ספציפית הסיפור של הקולה, אתם אולי תספגו חלק מהעלייה? במקרים כאלה אנחנו לא רואים את זה אסטרטגי, זה חסר טעם, זה לא מועיל. אנחנו כן רואים את עצמנו שחקנים בתוך התהליך הזה של לתרום מחלקנו, לדוגמה בכניסה שלנו עכשיו לנושא של מוצרים private label, כן. שאנחנו רואים בזה אסטרטגיה שדווקא עכשיו שהספקים מתחילים לדבר על להעלות מחירים, אנחנו רואים לנכון דווקא עכשיו להקות, כן. ולהכניס פה game changer שיהווה עליהם איום של משהו שיחליף להם, כן, את המשחק, וזה באמת עובד ועושה את העבודה שלו. אני לא יודע אם במוצרים ממותקים, אם המחירים יעלו, מסיבות של מס. אז אני ממש חייבת לשאול שאלה, אני חייבת לשאול שאלה ממש לסיום. אנחנו רואים מלא מלא פוסטים ברשתות החברתיות שאנשים כבר אוגרים, קונים באלפי שקלים, אם לא בעשרות אלפי שקלים חד פעמי, כדי שהם לא יצטרכו לשלם בחודש הבא הרבה יותר. אתה כבר רואה את זה אצלך, מחירות של חד פעמי עלו בשבועות האחרונים? כן. כן, כן. אנחנו, עוד הפעם אני אומר לך, אנחנו שחקנים לטווח ארוך, פחות מעניין אותנו התנהגות רגעית. לא, אבל בתחילת ההתנהגות הרגעית הזאת, אנשים, אתה אומר אנשים, אתה שם לב, אגרו חד פעמי.
כן, מי שזה חשוב לו באמת, הוא מכין את עצמו ואוגר את זה, אבל עוד הפעם, בסופו של דבר אנחנו לא הולכים לחיות חודש, חודשיים או שנה קדימה, ומסתכלים על יוקר המחיה לאורך זמן, ורוצים לראות את זה אחרת, רוצים לראות ירידה במיסים, פתיחה של השוק ליבוא, פתיחה של השוק באזורים ובקטגוריות שבאמת אין תשובה עליהם במקום, כדי באמת לעשות מלחמה אפקטיבית במחירי ביוקר המחיה. איתן יוחננוב, תודה רבה לך. אני מניחה שנשתמע הרבה מאוד בשבועות הקרובים, בחודשים הקרובים. תודה רבה. תודה, תודה. אני מקווה שבעניינים יותר מעניינים וכיפים. הלוואי לצערנו לא כל כך בטוח. תודה רבה.